This is PBS. This is PBS, the Public Broadcasting Service. This is not PBS. למה הגדול הוריד אותי למסך הירוק? אופס. מצטער על זה, מר פיהלד, ואמלגד לעשות לנו עוד מסך ירוק ולשים עוד רקע ימין זה וידאו, הוא עשה, פיאס נעלמה למטה, השאיר את השורה הזאת כדי להגיע לנסיעה. הוא לעולם לא מכסה מילים בזמן שהבן שלו, אני אלך לעשות את זה בריצה. בסדר, הנה זה בא.